וואי, איזה כיף פה במצגן. גיהנום בחוץ. הנה התפוק. רכים. פלטה. אורז. פלטה אורז שוויד. רכים. לא ראיתי. יש חיל בד, חשוב. כמה אתם מוכרים חיל בד טקאווי הביתה? תלוי באיזה גודל. גדול. יש לי 8, 12, 20. 20, כמה קילו, כמה גרם? חצי. 20? אז יש את ה... בפלטת בשרים, עם האורז, שועית ותפוח אדמה, הבשר, אפשר להרבב איתו גם ריאות, אז אני אקח את הפלטה הזאת, שיהיה גם ריאות, מה עוד אפשר, איזה עוד סוגי בשרים יש, אני רואה... שיהיה חלק, חצי ראות, חצי גול, הבקר. וואו, אחלה חילבה. וואה, אני מת על חילבה. אוהו, תודה. איפה הריאות? ריאות בשר. תודה. מה, פיגוע? כרמיאל. כרמיאל? חיזבאללה? כרמיאל? כן. נו, זה חיזבאללה? חיזבאללה הגיעו עד מגידו, הגיעו הרבה מעבר לכרמיאל לפני כמה חודשים, לפני המלחמה. פיגוע בארץ. מחבל מחיזבאללה נכנס... לפני המלחמה, כמה חודשים, מחבל מחיזבאללה הגיע עד צומת גולני. הם יכולים. אבל זה ערבי-ישראלי. וואלה. ערבי-ישראלי, זה אנחנו המצאנו את המושג הזה. זה הגדרה שאנחנו המצאנו ערבי-ישראלי. אנחנו פשוט ערבי שיש לו תעודת זהות ישראלית, שאנחנו נתנו לו. זה אנחנו המצאנו את זה. וואו, משהו, משהו. זה גואש.
לא. וואו. זה לא קרה לפתוח לי, אבל חושב שאתם עובדים? רבע לשבע. מה? רבע לשבע. יפה. מאפיית הסלוף המליצו לי, אמרו שיש לכם אחלה מרקים, אחלה בשר. כן, אני תמיד, אני מכיר אתכם, אני עובר פה הרבה לידכם, אף פעם עוד לא יצא להיכנס. מה קרה?
לפני שבועיים מת בתימן היהודי האחרון. כן? כן. גם היהודי נעוד? נשאר יהודי אחד והוא נפטר בגיל 100 בערך. ולא היה מישהו, לא היה יהודי שיקבור אותו, הערבים עשו לו הלוויה. כן? הערבים קברו אותו. חברים שלו, שכנים שלו, הם עשו לו הלוויה. לא נשאר יהודים שם שיעשו לו הלוויה. אין, שם הכל מעזור. החלק אמריק, החלק מקום. בטח, מקום מאוד מסוכן ליהודי. החוטים. עוד לפני החוטים. זה מסוכן. כמו לבנון. כמו להיכנס ללבנון. כמו שאני עכשיו אכנס את האל בלבנון, או לגור שם. ואפילו אם אתה לא ישראלי ורואים בפספורט שלך חותמת שהיית בישראל פעם, זה סימן בדרכון שהיית פעם, אתה פיליפיני או פולני או יפני, ורואים חותמת, זה משהו סימן, ויזה, או שהיית, או שקיבלת, הדפקת את הדרכון בישראל, מעיפים אותך, אתה לא יכול להיכנס בכלל. ברור, גם אני אנטיפני. זה לבנון, תימן, לבנון, סוריה, מדינות האלה. טורקיה. טורקיה, אתה עוד יכול להיכנס עם דרכון ישראלי.
מדבר איתך מדינות שאפילו, המדינות האלה אפילו עם דרכון לא ישראלי, אם אתה בכלל לא יהודי ולא קשור לישראל. פעם טיילת בישראל, רואים איזה חותמת בדרכון, כשנכנסת לישראל פעם, לפני 4 שנים יציא הטיול, לא הולכתי לך להיכנס. תודה. תודה.
כן, הם עלו בכיר, בכיר מאוד בחיד בלח. יאללה, הוא מחכים. כמו שהייתה כדור. מפחדים. הממשלה מפחדת להתקיף את לבנון. בטח, יאללה, די, רוצים משהו מעניין, מס. אל תדאגי, מאוד מעניין. הכנתם גנרטור? יהיה מעניין. אני כבר מזמן קניתי גנרטור. קנית גנרטור? מזמן. יכולת להשתמש בפעם אחת. מה? אם לא נשתמש זה אומר שאנחנו לא נתקיף אותם, שאנחנו נתקפל, שאנחנו נתקפל בפניהם. כמו יאיר לפיד. זה הכי גרוע. אוקיי. הקופסאות של אכיל במה, תראית הגדלים, מה המחירים. יש לנו שמונה. 12. 20. לא, אז אני אקח 20. אז 65 על הפלטה, נכון? כן. משהו משהו. אז זה 85. עוד שירות. מקבלים אשראי, כן? כן? לא שוכר. לא לא בעיה, אבל אני אבל הבא, הייתי אני אעביר לך לכוס השני. אני שולח אותך לישראל. תביא. עבור. נעשה לך משהו טוב. לא, לא, עבור את זה. כל מה של הערבים. ערבים ולא בגווי. בסלוף הוא הביא לי חצי קופסה עם האוויר. סרט אחים בועז. כן, קח 95 סך הכל. רבה רבה לך. יש לך אושר. רבה רבה לך. תודה, תודה. הריאות היה משהו משהו. תקחי פלטה, תערבבי פלטה, פשועית, אורז, ריאות ובקר, ובשר בקר, זה היה משהו משהו. טוב, שיהיה הרבה פרנסה, אחלה אוכל, באמת. אוי, איזה כיף פה, איזה מזגן. אה, איזה מזגן.
כן, המזגן משהו משהו. אני מורה את המזגן. אני לא רוצה, אני לא רוצה לצאת בגלל המזגן. אני ישבתי ליד המזגן, אבל אני קשה לי לצאת. חם בחוץ, גיהנום. שלושים שלוש מעלות. הוא נושא, לא? וואי, וואי. בחוץ גיהנום.